שלום וברכה. היום נלמד הלכה מדיני מים אחרונים. כידוע, מים אחרונים חובה. אדם גמר לאכול סעודה לפני ברכת המזון, נוטל אצבעותיו מים אחרונים. הטעם לכך, טעם ראשון, אמרו רבותינו על הפסוק, והתקדישתם והייתם קדושים. והתקדישתם, אלו מים ראשונים, נטילת ידיים ראשונה. והייתם קדושים, מים אחרונים. סיבה שנייה, משום מלח סדומית. כשאדם אוכל פעמים יש לו מלח, יכול לשפשף את העין, יכול חליל להתעבר. תראו כמה רבותינו דאגו שכל דבר יהיה באסתטיות מדהימה. נטלת ידיים לסעודה, עכשיו לפני ברכת מזון שסיימת, גמרת לאכול. זהו, לא תתעסק עם הידיים, תעשה מים אחרונים. שאלה היא, אדם שמתעסק בלחם, עושה סנדוויץ'ים, כמויות, צריך לעשות מים אחרונים, או רק באכילה? שהרי בחמוצים למשל, אדם שהתעסק, מודד מלח, תעסק במלח, גם צריך לעשות מים אחרונים. אדם לקח מלפפון חמוץ במי מלח, אכל אותו ככה, בלי סעודה, גם עושה מים אחרונים. התעסקות בלחם, רבותינו לא גזרו על הדבר הזה. אף שהגיון אומר, אני התעסקתי, עשיתי סנדוויץ'ים, סמים עם מלח. מה שתקנו רבותינו, תקנו. מה שלא תקנו, לא תקנו. כל תקנות רבותינו הן מוגבלות, אף שאפשר להרחיב אותן ופעמים לקצר אותן. אנחנו לא מוסיפים ולא גורעים. אכילת הלחם שאדם עושה סעודה, על זה תקנו מים אחרונים. התעסקות בלחם, בזה לא תקנו. התעסקות במלח, מודד מלח, התעסקות במלח, זה סיפור אחר. זה ממש בליבה של הבעיה יוצרת בעיה. ההתעסקות בפרוסות, אין בזה את התקנה ולא צריך לעשות מים אחרונים. תודה רבה וכל טוב.